שלום. שלום וברכה. יופי. מה שלומך? יופי. שאתה מרגיש? מה זה? אני מעוניין בזה, מה אתה מאמין בזה? מה אני מאמין? מה אני מרגיש? כן, זה מרגישים. כן, אני מרגיש, אני לא מאמין. יש הבדל בין להאמין לבין להרגיש. כשאתה מרגיש זה משהו אחר, כשאתה מאמין זה משהו אחר. אז אני מרגיש. נכון. למה אנחנו מאושרים, אתה שואל? לא, זה מאושר כאילו ברוח, בנפש, באנשים, אתה יודע מתי בן אדם יהיה מאושר? מתי? כן? מתי שיפסיק לרדוף אחרי התאוות שלו. סליחה? שיפסיק לרדוף אחרי התאוות שלו. אז הוא יהיה מאושר. כל עוד הוא רודף אחרי התאוות שלו, יש לו דאגות, יש לו בעיות, יש לו בלבולים. כל מה שבאדם רוצה זה שיהיה לו טוב. לא רוצה שיהיה לו רע, רוצה שיהיה לו טוב. אז מה הוא עושה? הוא מחפש. אז בדרך של החיפוש הוא מגיע למקום כזה או אחר. אבל השאלה אם יש לו שקט בנשמה. אז צריך תמיד לחפש עד שימצא את השקט שלו. וזה דרך ארוכה. אבל זה אפשרי. פשוט ללכת בתמימות ובפשיטות ולהאמין שהשם יתברך קיים בעולם. הוא שלח לנו צדיקים קדושים שיוכלו לעזור לנו להתקרב אליו. וצריך בפשיטות ובתמימות לחיות את החיים האלה, וזה לא כל כך פשוט להיות פשוט. אתה יכול להיות פשוט? תנסה, זה לא כל כך פשוט. השם מברך אותך, שיהיה לך יום טוב. אשריכם ישראל, תגידו הרבה נחמן, נחמן, מאומן. אמן. אמן.